וגג אחד להיילייט של העונה עד עכשיו. לדי עושה נקודות והולך אל הקו. נתן לי די, כי אני לא מבין בדיוק על מה הטענה. מה הטענה? כביכול לא היה אנד וואן, אני חושב שהיה גם בטענה, אבל מה אני קובע? דודי רומנו מחליט? וכך יהיה. דודי גם צודק. גיא פנימי ייכנס עכשיו.